טוב, היי לכולם, זה סרטון ראשון של תוקה בוקה, וכפי שאתם רואים יש לנו המון מתנות לפתוח היום, כי מי שלא יודע, כאילו כולם יודעים, היום יום שישי, ואיכשהו קיבלתי מלא מתנות ואני אמור לקבל מתנה אחת, אז זה הולך להיות סרטון מאוד מעניין, ונתחיל מאלה, כי הלוקיטי הרבה יותר מעניין. טוב, יאללה, מתנה ראשונה זה. אוקיי, יצא לנו קוטיק, אני די בטוחה שהיה אותו כבר. כן. אוקיי, חמוד. אני אעשה גם ישמור או לא ישמור? אוקיי, אז זה ישמור. טוב, מתנה שנייה. מה זה? זה נראה לי תחפושת או סתם מישהו חקלאי. אני פחות מתחברת, אז לא ישמור. אוקיי, מתנה שנייה. זה שלישית. זה גם תחפושת. אוקיי, פחות התחברתי לה, לא ישמור. כזה, וואלה. זה כזה, אפשר לתלות את זה, ישמור, אולי אני אתלה את זה בגינה. כי מי שלא יודע, הולך להיות גם סרטון עיצוב בית. אז כן, כי הבית לא מוצב כפי שאתם רואים. טוב, יאללה, עכשיו עוברים להלו קיטי. טוב, נתחיל איתה. אוקיי, וואו, יצא לנו פה. וואו, מה זה חמודה. תראו בתגובות אם אתם יודעים איך קוראים לה, אני לא יודעת. או שישמור. טוב, מתנה שלך. אוקיי, יצא לי פה את הבגדים שלה. מה זה? זה בגד חכרוני. רגע, וואי. אוקיי. את בגדים אני... רגע, בוא נראה. אוקיי, לא אשמור, סליחה, פחות יפה. אוקיי, וואו, מושלם. אני אשמור גם אותה, לא יודעת איך קוראים לה, תרשמו לי. אוקיי, אחרון. אוקיי, זה הבגדים שלה, פחות. טוב. וזהו חברים, טוב, מתנות פה היו משלמות. רגע, זה שם, שמתי שם. טוב, אז זהו חברים, ביי.